שלום, אני גלית סליקטר, משוררת, ואני אקרא קטע פרוזה קצר מאת נחמה פוחצ'בסקי, שנקרא תחת האתרוג. תחת האתרוג, על קבר בית פי. שמעונוביץ פוסע לאיתו לאורך פרדסו, מסתכל בעיניים נוגות בעציו הנמוכים עם תורפיהם הנושרים, גונח ומהרהר. מוות, רק מוות שורה בפרדס מכל העברים. העצים, טיפוחיו, הולכים ומתנוונים כמו שמתנוון רוח נוטעה מעלוב. אחריו הם נגררים אחרי התועה האומלל שלא ידע לסלול לו דרך בארץ. הוא תולה בייאוש את עיניו בסביבה המקיפה את פרדסו, והן כאילו תוהות ושואלות, מדוע סמוך לכאן הטבע כה פורח? השקדים והפרסקים של השכן, כמה רעננים הם? ושם, יער הזיתים הלז, מה יהירו ואיזה עושר רב צפון בו לבעלו? רק בפרדס שלו שורה הקללה, רק הוא כה אומלל, רק הוא, הוי, מדוע בא לו ככה? שבור ורצוץ, צונח שמעונוביץ ארצה, נסמך בגבו לעץ אחד ותולה מבט עמום במרחק. לפניו, מתנשאה גבעה יפה, בנויה בתים לבנים הטבולים בים של ירק. אחריהם מסתרת חורשה נפלאה, שבה מתערבים העצים מין שבשאינו מינו, גבוהים, בנמוכים, עבים, בדקים. הרי אבקליפטוסים ענקים, ארזים זקופים, תמרים צעירים, והרי גם זינזילה ותות ותאנה. על פני החורשה שתים עננים קלושים, מחוספים וביניהם נחפש ורץ הירח, החיוור שפניו כוסו צל. דומה כי הוא רוצה להשיג את החמה, היורדת מערבה מתוך ענני ארגמן המלווים אותה, רוצה למסור לסוד הכמוס בצלליו. הוצתה מדורת אש בחורשה והתחילו עצים מתיזים ניצוצות מסביב. פתאום נחבאה המדורה ושוב התלקחה והציתה את כל היער. שמעונוביץ העילה לעיניו בקצה כובעו. שפע האורות הגדילו את לחץ לבבו, הוא הצטמק בכל גופו, כאילו רצה ללחוץ משם את ייסוריו הקשים. קבע הניצוץ האחרון, מערער שמעונוביץ. עתה לא נשאר כלום, כלום בלתי אם לבחור בדרך ההיא. אמנם, עוד לפני ימים מועטים היבבה תקווה להינצל, סבור היה שישיג את ההלוואה החדשה וישיב לארורה את כספה ויפטר ממנה. ועתה, אין כבר תקווה להשיג כסף ולקנות לו חופשה, אין. נסגרו כל הדרכים לפניו, רק זו נשארה, זו היחידה. לעזוב את אפרוחיו, לעזוב הכל, הכל, ולהיפרד מן החיים. אבל קשה זה, אוי כמה קשה, וחושש הוא שלא יספיק המרץ. עיני שמעונוביץ נתלו בגבעה עם שקמה אבותה ענקית בראשה. שם פורסים צללי ערב סוד קהה על פני קברים לבנים שמזכירים לשמעונוביץ את ברטה, את חברתו המשכילה שעבדה לו מכבר. כן, משכילה הייתה ברטה. הרי ידעה את נצון בעל פה, קראת אדיר בספרים רוסיים ודיברה בסגנון כה יפה את הרוסית שלה. זוכר הוא כיצד אהבה ברטה להתפלצף ולהתווכח על הספרות. הוא אמנם לא ידע להתערב בשיחותיה, אבל תדיר היה זוקף אוזנו לשמוע את התפלספותה המחוכמה, ונדמה היה לו שבקסם לשונה היא מכניסה אותו לאיזה עולם נאצל. וזוכר הוא את חייו הפשוטים שלפני הנישואין. אם לפת קיבר נוספו זיתים או עגבניות עם קוסטה, הייתה ארוחה נחשבת בעיניו לסעודת שלמה בתשעתו. הבית הקטן שלו עם העצים הסבוכים מול החלונות הנמוכים, דומה היה לפלטרין ממש, ואם בעונת החורף היו חודרים רוחות וגשמים אל היכלו, לא באו במבוכה ולא התעצב, הרי מקוותו בידו והוא מתקן הכל. להלבשה ולהנעלה לא דאג מעולם, כלום הרבה צריך יקר בארץ? חליפה פשוטה וסנדלי עץ וחסל. ואם ברטה באה ציסה. תחת השפעתה שונו לאט לאט כל ערכי חייו הקודמים. היא העמידה מלכתחילה דרישות גדולות והוא לא נבהל מפניהן. סובר היה אז שהכנסותיו תספקנה לכל, כי הרי עולה מחיר הענבים ועולה, והמין ההודי הגיע כבר ל-70 פרנק הקונטר, כלום אינם צפונים אוצרות קרח לקורמים? ומתוך אמונה זו הוא הרחיב את ביתו, הרים את גגו, הנהיג חיים מרווחים והפקיד את בחירי הארבעים שלו לשרת את הגברת ולציית לה בכל. מאושר הוא היה,
ושאת אושרו הוקדשה בעת שברטה ילדה לו את שושנה לי. כרוב קטן שחור עיניים ושחום שערות, שצפצופו ערב לאוזנו כמנגינה נעימה. זוכר הוא כיצד נהרו אז פני ברטה מתוך הכינוף עם המסך הלבן. והיא, אף על פי כן התלוננה, שהחדר לא די גדול וחסר להעביר שם. הוא התחתה לפניה כילד ששרח ושידלה בדברי פיוס. או תראי חביבה, איזה פלטין אבנה לך ולכרוב זה הקטן שהבאת לי. והוא הרי בלב תמים האמין בהבטחות אלו. ורק אחרי כך, אחרי שנולד לו צבי, התחבר המצב והוברר שאין עוד לכבוד לאושר מקרמי הגפנים. משונה היה המצב. מהי גיסה כבר העיקו עליו החובות, ומאידך, היה תוקפו יצרו להתעשר, להתעשר בשביל ברטוצ'קה שלו, שאינה רוצה בחיי עוני, ושלא לכך נישאה אליו. התחילה הציסה. בכל מאמצי כוחותיו הוא חתר וחיפש את מקור העושר, עד שהלאה נגלה לפניו בתמונת פרדס אתרוגים. פרי זה תשמיש לקדושה, כשיבוא מארץ ישראל עיבוד בידי בני ישראל והוא רווי בזעתם, בוודאי ובוודאי שיתפוס את כל השוק העברי. הוא היה בטוח בזה, ומלא אמונה ותקווה ניגש לנטיעת פרדסו. בידיים ריקות אבל אמיצות התחיל בעבודה קשה, שרק הסכום הגדול של מרץ שהיה נכלל בגופו האמיץ עזר לו להחזיק מעמד בה. פוסע הוא בשביל הצר בין העצים, בא עד האתרוג שישב תחתיו אמש והתחיל פורק את רובהו. בעמידה כפופה חלץ את נעלו כשליבו הגיש בחוזקה וידיו רעדו. אלי, רוחשות שפתיו, רגע אחד של אומץ לב תן לי ואני חופשי, חופשי. הוא נוטל את הרובה, תוחב את אצבעות רגלו הימנית בתוך הרצועה, מגיש את פי הצינור לתוך פיו, ובאגודלו מותח את המקור התחתון של הרובה. לעזאזל, מה זה? צועק בבעלה שמעונוביץ' כי הוא מרגיש את דחיפת הברזל הקר בלשונו ותו לא. בודק הוא את הרובה, הוא מוצא שאבוב אחד ריק, אבל משנהו מלא. שוב תוחבו את רגלו ברצועה ואצבעו מחפשת את המקור השני. ראשו סובב, נשמע לו רעש, והוא נוטה אוזנו בפחד. מי זה? כל שושנה? לא. זה צבי, הוא בא? הרוח מייבב. פי הרובה בין שיניו, ואגודלו מותחת בחוזקה את המקור למטה. חניקה, פצצה, פרקוס, והאדמה התחוכה שותה בצמאון את הדם הקולח בעודנו חם.